יאללה, בואו נרקוד. לא בא לי, האקסיט שלי פה. מצחיק, כל האקסיות שלי פה. וואי, איזה שימום, רק בנות, למה באתי? יאללה, זרמי, אולי תתנשקי עם מישהי. איך? אנחנו מנשקות יותר טוב. וואי, תראי את הג'ינג'ית, איזה ציצי. איפה? ליד הבר. וואי, כן. איזה תחת. מה את מעדיפה? ציצי או תחת? תחת. לא, ציצי. סעמק שניהם. את? ציצי. וואי, כמו שני גברים. טוב, הלכתי לרקוד. ביי קוקי. תראי זאתי, עושה לי עיניים. יאללה, תשימו. עזבי. מה הקטע של לסביות שלא ניגשות, לא יוזמות? מה זה? כאילו את יוזמת. אני כן? באמת? אז מה תגידי לה? לא יודעת, נזרום. יאללה, לכי תזרמי, נראה אם תשיגי מספר. אוקיי, אם אני משיגה. כל הערב, לך ולבחורה, דרינקים, עליי. היי. היי. שומעת? את ממש לא הטעם שלי, אבל התערפתי עם חברה שלי, ואם תביא לי את המספר שלך ותבואי לשבת איתנו, כל הדרינקים הערב עליה. מה אומרת? לא מצחיק. בואי תראי איך עושים את זה. היי. היי. תגידי, רוצה להיות גרושתי לעתיד? או סוף סוף מישהי עם כוונות רציניות. טוב, אתן באמת מתשקות יותר טוב.